יישר כוח לכל המסיימים. אני מזמין את נציגת מסלול הדוקטורנטים, פרל ניקול, לשאת דברים. דפים לזר. זה ערב טוב. הבאתי דפים לעזר כי עברית זה לא השפת אם שלי, אז שאני אוכל להימצא. כבוד לי רב שהתבקשתי לדבר ערב בשם מסלול הדוקטורנטים. אני אנסה לסכם בקצרה מה שהיה במכללה השנה. אם כל מי שהשתתף במהלך השנה חשב שהימים במכללה ארוכים, אז תדעו שיש פה קבוצה חנונית במיוחד שמוסיפה מחול על הקודש וגם בימי ראשון למכללה. עוד כמה שעות טובות. אבל מה היה השנה? בגדול השנה היה המון שיח. שיח זה מילה מאוד חשובה במכללה למדינאות. אנחנו מתפלפלים על זהות ומדיניות, ובעיקר חוסר המדיניות. אנחנו יוצאים לטיולים למקומות שהם לא שנויים במחלוקת בכלל, כמו גבעות השומרון ועמונה ומזרח העיר. גם בנגב היינו, פגשנו שם בדואים, לא היו בדואיות, אז לילי התעצבנה. התווכחנו לא מעט השנה, התווכחנו על היחס לרפורמים, לא צעקתי. התווכחנו על גיוס נשים, על המתווה של הגז, על כל מיני דברים אחרים. התווכחנו בינינו לבין עצמנו, אבל גם התווכחנו עם אנשים אחרים. כך יותם הסביר לשגריר ישראל, לשגריר אירופה בישראל, שהוא לא מבין כלום למה שקורה במדינת ישראל. יובל גם אמר לעמוס שוקן להירגע, וביקש מדרור הידר לעשות חשבון נפש בבית. כן, רגוע. גם הכרנו לעומק, אז תדעו שבחדר הזה יש מישהו שהוא סוג של אדמור באיי טונגה. תדעו שאורי הוא חרדי ציוני סוציאליסט, יש חיה כזו, שרויטל חשבה מחשבות חכמות מכולנו, אבל היא לא אמרה לנו כי היא כותבת ספר והכל יהיה כתוב שם. תדעו שיואב גדל בבית עם סבא שאולי הרג את ארלוזרוב. שאביעד הקים יישוב לא רק בעוטף עזה, אבל גם בגבול מצרים, כי זה היה לא מספיק לא בטוח. ומיכל היא אולי נערת הגבעות המנומסת ביותר שאי פעם תפגשו. מאז שבר שלב החליטה שהיא מתחתנת, אז זה נהיה טרנד במכללה, זה קרה לכולם. יש גם כאלה שמודיעים שנולדו להם ילדים, אז תמשיכו. יורם מטינגר הסביר לנו שאין איום דמוגרפי, אבל תמשיכו. ומזל טוב. ועכשיו ברציניות קצת יותר. בתוכנית הדוקטורנטים במכללה מדברים באמת על נושאים שלא זוכים למספיק התייחסות בין כותלי האקדמיה הישראלית. עם אסף אנחנו דיברנו על זה שהלאומיות היהודית המודרנית, הלאומיות שלנו בעצם היא מאוד שונה מהלאומיות הצרפתית. אם אי פעם שאלתם את עצמכם למה, אז כנראה שאתם צריכים להגיע לפה. זה גם תוכנית שבה אנחנו מדברים על שאלות שבאמת מערערות את עומק החשיבה שלנו על מה עושה קבוצה, מה זה בעצם קולקטיב, איך בונים בעצם קולקטיב ואיך כל התפיסות האלה מערערות ומחזקות את התפיסה הלאומית שלנו. אני לא יודעת אם אתם שואלים את עצמכם כזה בבוקר סתם אם היהדות היא פוליטית במהותה, אבל זה סוג של הדברים שאנחנו שואלים את עצמנו, ופה קיבלנו לא מעט הזדמנויות לדון בזה. בתוכנית הדוקטורנטים בצורה קצת מוזרה, אולי בגלל שאנחנו בעצם אקדמאים מתורבתים מאוד, אנחנו לא התווכחנו. אנחנו דיברנו בשקט, זה היה נורא נעים. אנחנו העלינו טיעונים ופתחנו ספרים ונתנו כל מיני טיעונים לכאן ולכאן, נתנו להם נפח, בחנו אותם בכנות, לפעמים גם בעדינות, וזה מאוד חסר, זה מאוד חסר בחוץ. פה זה לא מרחב שבו קיבלתי הרבה תשובות. אני נשארתי עם הרבה הרבה
שאלות, פשוט זכיתי לשאול אותם ביחד עם קבוצה של אנשים שלא חושבים כמוני. ואחד המשפטים החשובים אולי שאני מקבלת מהשנה במכללה, הוא משפט גם של דרור עידר וגם של אסף מלאך, שמענו אותו פעמיים. זה המשפט, בבית המדרש אין פעלים בעבר. זה משפט נורא יפה בעיניי. הרמב״ם אומר, הרצל אומר, ואפשר לזמן את כל האנשים האלה לדיון שלנו ולבקש מהם לטעון בהווה איתנו על שאלות שנורא משפיעות על העתיד המשותף שלנו כאן. וזו אולי התובנה העמוקה ביותר שאני מקבלת מהשנה הזו במכללה. התובנה הזו של ה... יש לנו שאלות משותפות, והן תמיד יהיו שאלות משותפות, ואנחנו חייבים להסכים שכנראה לא נסכים על התשובות. ומתוך זה אנחנו חייבים לקרוא בספרים דווקא של הסופרים שאנחנו לא מסכימים איתם, ועל אף חילוקי הדעות, ואולי בגללם, אנחנו גם חייבים לעמוד על זה שיתקיים דיון בינינו. בימים האחרונים שאלתי את עצמי למה דווקא אותי בחרו כדי לדבר פה. בהתחלה חשבתי שזה אולי כי אני אישה, כידוע זה לא הרבה קרה שאישה מרצה השנה. אז חשבתי שאולי זה כי אני שמאלנית, ויש איזו מזימה מוסתרת של המכללה להפוך אותי. אבל בגדול אני מגיעה להבנה בסוף השנה הזו שהמכללה זה היה בעיקר מקום שבו כולנו יצאנו מהקופסאות שאנחנו נורא אוהבים להכניס בהם אנשים. וגם אני זכיתי לצאת מהקופסה שלי פה, וגם אתם. ואלף פעמים באמת שאלו אותי השנה בסביבה שלי, מה לעזאזל? למה את שם? בפס הייצור של ההגמוניה החדשה, הבית הרוחני של אם תרצו, המקום הלאומני הזה שבו מלמדים על לאומנות, שבו מלא אנשי בנט מלמדים, איך את הגעת לשם? ובכל מקום התשובה שלי הייתה דומה. אני באתי למכללה לדבר עם אנשים שלא מסכימים איתי. ובמכללה באמת מצאתי אתכם. אז זה לא תמיד היה פשוט, אבל אני חושבת שכולנו באנו לכאן כדי ללמוד לא למען עצמנו, וגם לא למען הלימוד עצמו. יש פה פוטנציאל אדיר של אנשים שבאמת יכולים להשפיע באקדמיה, אבל גם בכל החיים הציבוריים בישראל, והלוואי שאנחנו נצליח בעצם לקיים את הדיון הזה בהווה וגם בעתיד בינינו. ועכשיו כמה תודות. תודה לאיציק, בהצלחה ממש בדרך החדשה. אנחנו... תודה. עמית, תודה רבה על תובנות סופר עמוקות. אסף, תודה. יש לי כל כך הרבה דברים טובים להגיד, אבל בכלליות אני אגיד שאתה הפרופסור המפוזר, הכי מסודר שאי פעם זכיתי ללמוד ממנו. ומאיר, בטל, תודה על כל העזרה לאורך השנה ועל הסבלנות המופלאה. ומאיר, אני הולכת לחרוג, אבל זה לא באשמתי, זה כי בא משהו נוסף שרצינו שהוא יהיה משותף לכולנו. אז מאיר היקר שלנו, תודה לך. קשה קצת לתאר בדיוק את הטייטל שלך. לכאורה היית מנהל התוכנית, אבל גם דוקטור דובדבני וגם הרב מאיר, כמו שגילינו באמצע השנה. היית דמות מאוד משמעותית עבורנו, ליווית אותנו לאורך כל השנה ורצית לאפשר לקבוצה להתגבש וליצור שיח פנימי משל עצמה. זו לא מלאכה פשוטה. בהתחשב בכך שבאנו מרקעים כל כך שונים ואנחנו מחזיקים בתפיסות עולם שונות. בתוכנית כזו אינטנסיבית, זו קרקע פוריה לעימות חזיתי. אבל בעזרת הליווי והחשיבה שלך, הצלחת ליצור קבוצה מגובשת ומיוחדת שבה כל אחד יכול להתבטא. מעבר לליווי שלנו בתוך קבוצה וההשקעה שלך בתוכנית שהיא באמת לא מובנת מאליו, ובנו, הייתה גם אחד הדברים המשמעותיים ביותר השנה עבור כולנו. הצלחת להתעניין בכל אחד, להתעדכן בחיים האישיים שלנו, לעקוב, להגיב לדברים שכתבנו, והכל בנועם ומאור פנים. מעבר להשקעה הבין אישית, השקעת
השקעת המון בעיצוב התוכנית, בבניית הלוז, בהזמנה של מרצים, מרצים מדויקים שממש אתגרו אותנו, בחשיבה שלך על ימי עיון וימי סמינר וימי סיור. הכל נעשה מתוך מחשבה וירידה לפחתים הקטנים כדי לאפשר לנו להפיק את המקסימום. זו הייתה חוויה לימודית וחברתית יוצאת דופן, שתלווה אותנו בשנים הבאות ובעשייה של כל אחד מאיתנו. מאיר, אתה מודל, מודל של עומק, של אינטלקט ושל מנהיגות. אתה איש ערכים ואיש אנשים, יש לך תבונה, בתבונה ובמעשה, והכל בענווה גדולה ומאור פנים. אנחנו מאחלים לך שתמשיך להאיר לאנשים שסביבך ולהוסיף מחדות ועומק שלך במקומות אליהם תגיע. שתצליח בתפקיד שלך במכללה ובתפקידים שיבואו אחריה. תודה על שנה בלתי נשכחת מכולנו.